باشه. چه گوهم که لگید لا این میخواه זה העניין של בועה, כי אני קורא את העיתונים, אבל את לא באמת עושה השלכה מוחלטת על עצמך, את שומעת פיצוץ בפיגוע הקרוב, ואת לא חושבת שזה היה. כלומר, את לא... עד שאת לא בעצמך תחטפי פצצה, אז את לא... אז את תמיד תהיה בבועה שלך. וההתייחסות היא תמיד איזה מין התייחסות קצת מרוחקת, שזה קורה במקום אחר. מטען חבלה התפוצץ לפני כ-20 דקות בתוך מסעדת סברו בפינת הרחובות יפו מלך ג'ורג' בירושלים, יותר מ-20 בני אדם. מה אני חושבת שצריך לעשות עכשיו? אני לא יודעת, באמת, גם אני לא מבינה בזה שום דבר. אני לא יודעת, אני מאוד רוצה שיהיה שלום, כמובן שאני רוצה שלא נצטרך לפחד. אני מקבלת על עצמי את האפיון של הישראלית, כן? כי גדלתי פה, זה השפיע עליי, אז אני חלק מזה. אבל אני כבר בן אדם, אני עושה את הדרך שלי ואני צריכה לבחור חלק ממה לי. אני לא יכולה עכשיו לבחור שאני חלק מארץ ישראל, זה לא משנה. אנחנו לבד נולדנו כאן, לא בחרנו להיוולד כאן, ואני לא חושב שאתה צריך לקחת אחריות על דברים שההורים שלנו עשו, או שהחברה, או שהלאום שלנו עשה. אני לא חלק מלאום במובן הזה, אני לא מקבל על עצמי את האחריות. עצב שקיים, ואנחנו לא עושים כלום, פתאום משתחל בתוך הבועה, בתוך החיים שלנו, בתוך...